היום נלמד להכין פרפר כזה. לוקחים דף, מקפלים לשניים, ושוב ופותחים. מצד ימין את הקו הזה אנחנו מביאים לקו האמצע ואוספים. אותו דבר, מרימים, מכניסים אצבעות ופותחים למשולש. עכשיו את הקו הזה אנחנו מביאים לקו האמצע, רק שכבה אחת, ובצד השני, ואת כל הסיפור אנחנו הופכים. מקפלים את השפיץ למטה עד קצת מתחת לקו התחתון, מרימים רק את השכבות העליונות כאן ומהדקים בצורה כזאת. עכשיו יש לנו קיפולון קטן לעשות פה בקצה. מקפלים למעלה ובחזרה למטה כדי ליצור מין זנב חמוד לפרפר, ומקפלים לשניים. בשלב הזה אנחנו צריכים לדמיין כאן קו אלכסוני ולקפל לפי הקו האלכסוני. מה שיוצא לנו זה דבר כזה. הופכים ועושים אותו דבר בצד השני, ואנחנו מקבלים את הפרפר.